שלום, כאן מירב לוינסון, יועצת שיווק באינטרנט וברשתות החברתיות. סוגיה שעלתה לא אחת בתקופה האחרונה, איך אפשר לסגור לצמיתות או למחוק לצמיתות חשבון אינסטגרם פעיל. יאללה, מתחילים. עכשיו בעצם ניכנס לאינסטגרם עם השם משתמש והסיסמה שלנו. בצד ימין למעלה יש דמות, אנחנו לוחצים על הדמות. ואז אנחנו עוברים ל-Edit Profile. בתוך Edit Profile, אם תשימו לב במסך הראשון, יש לכם בצד ימין למטה Temporarily Disable My Account. אם אני אלחץ על זה, אני אקבל אפשרות של הקפאת המנוי או השבתת החשבון לתקופה מוגבלת בזמן. הוא ייתן פה כל מיני סיבות, אפשר לבחור ולהגדיר, אבל זו לא המטרה שלנו. מה שאני רוצה זה בעצם למחוק חשבון לחלוטין. אם זה המצב, אני צריכה לגשת לשורת ה-URL למעלה, ולשנות את המילה temporary למילה permanent. אוקיי? כמובן שהקלטתי בעברית. permanent. P-R-M-A-N-E-N-T. ברגע שאני אעשה את זה, הוא יגיד לי, אוקיי, אתם באמת רוצים למחוק את החשבון. הוא ייתן לי כאן כל מיני אפשרויות. once אני אאשר לו, הוא בעצם ישאל אותי מה הסיבה, עניתי לו מה הסיבה, ואז הוא בעצם יגיד לי שאני צריכה להקליד שוב את השם ואת הסיסמה שלי. הוא יודיע לי שכל התכנים שהיו שם הולכים להימחק לחלוטין. אני אקבל אפשרות לאשר את זה סופית. אחרי שאנחנו נאשר, נקבל מהם בעצם הודעה. החשבון שלכם מוסר, צר לנו שעזבתם, ובזה זה נגמר. זו אופציה מספר 1. האופציה השנייה, אגב, נמצאת, אני יוריד טיפה את שתראו את החלק התחתון של המסך. אם אתם רואים, יש כאן privacy, זה תנאי הפרטיות. יש כאן הכל בעברית, אם אתם משתמשים בממשק בעברית. ניהול החשבון שלך, מחק את החשבון. אפשר כאן לראות את שתי האפשרויות, איך ניתן להשבית את החשבון באופן זמני, או כיצד אפשר למחוק אותו לחלוטין. אם אני אלחץ על החץ הזה למטה, אני אראה כאן את כל ההשתלשלות, מה צריך לעשות כדי שזה יקרה בדרך השנייה. זהו, מקווה שעזרתי לכם. המון בהצלחה.